היי, אז לי קוראים נתי כהן, אני חלק מהמארגנים ועובד בחברה שנקראת סימילר ווב, והיום אני רוצה לפתוח את ההרצאה בווידוי מרגש. אז אני שונא הארדיסקים. באמת, הסתדרנו נהדר בלעדיהם, זה היה אחלה מחשב, למרות שהוא קצת מפוקסל, ואני ממש לא מבין למה אנשים מתעקשים היום על ביג דאטה עם כל הארדיסקים שמגיעים איתו. אבל חשוב לי להגיד שזה לא אישי, כן? יש לי ארדיסק בבית, הוא מחזיק את כל המידע שלי, הוא די זול יחסית לנפח שלו, והוא נכשל לעתים רחוקות, אבל כשיש לכם הרבה דיסקים, כמו שלמשל לגוגל, ואתם מסתכלים על המאמר שלהם מ-2007, אתם מבינים שכישלונות של דיסקים הם לא כל כך נדירים כמו שהיינו רוצים שהם יהיו. והנה הנקודה שזה באמת מציק לי אישית. קלאסטרים של הדופ. אז מה שלא יספרו לכם על קלאסטר של הדופ שאתם מחזיקים בדאטה סנטר שלכם, זה שבשנה הראשונה אתם הולכים להחליף הארדיסק פעם בשבועיים, ובשנה השנייה אתם הולכים להחליף הארדיסק פעם בארבעה ימים. אבל לא באנו להתבחן, אז בואו נדבר על איך מחליפים הארדיסק. אז בשביל להחליף הארדיסק צריך לדעת שהוא דפוק, נכון? צריך להפסיק להשתמש בו, צריך להחליף אותו, צריך לוודא שהוא באמת הוחלף, להתחיל אותו ולהתחיל להשתמש בארדיסק החדש. ואם התהליך הזה הוא כל כך ברור, הוא חוזר על עצמו כל כך הרבה, הוא מבזבז לי את הזמן ויש לו פוטנציאל לשגיאות, די הגיוני שנרצה לעשות לו אוטומציה, נכון? אז זהו. שבדרך לעשות לתהליך הזה אוטומציה, גיליתי שחסרות לי שתי קריאות API. קריאת API הראשונה שהייתה חסרה לי, זה קריאת API שהולכת ומחליפה ארדיסקים, והקריאת API השנייה שהייתה חסרה לי, זה קריאת API שבודקת אם ארדיסק באמת הוחלף. אז כמו ישראלים טובים, נתחיל מהשני. אז איך בודקים שהארדיסק באמת הוחלף? מסתבר שלכל דיסק מספר סידורי שנתן לו היצרן. ואם ניקח את כולם ונשים אותם בדאטאבייס, המלאכה הזאת הופכת להיות די פשוטה, צריך להשוות את מה שיש עכשיו למה שיש בדאטאבייס, ואז אנחנו יודעים אם הדיסק הוחלף או לא. קל, נכון? והבעיה הרצינית היא איך מחליפים דיסק. אז הדאטה סנטר שלנו יש לו תמיכה והוא מקבל מיילים, ומה שנשאר לי זה לכתוב את האימייל המושלם, כזה שאני שולח אותו פעם אחת, והארדיסק מוחלף בלי ששואלים אותי שאלות. אז הניסיון הראשון היה טיפה נאיבי. שלחנו להם מייל, בבקשה תחליפו את הדיסק, בשרת עם ה-IP הזה, דיסק 011. הבעיה היא שהתמיכה בדאטה סנטר לא ממש יודעת איפה זה דיסק 011, אבל אפשר להגיד לשרת, להבהב נורה כזאת קטנה ליד דיסק 011, ואז התמיכה יודעת ללכת למכונה הנכונה ולהחליף את הדיסק הנכון, אבל אז הם שאלו למה, שזו שאלה מצוינת וגם ידענו איפה התשובה, התשובה בלוגים, לקחנו את התשובה מהלוגים, דחפנו למייל, אבל אז התחילו מבול של שאלות, כמו עכשיו, אתה בטוח, יש לך גיבויים, אתה יודע מה אתה עושה. ואז מישהו גילה בתיבת מייל שלו משפט שעזר לו לעשות את זה בפעם אחת, ולא היה לנו כבר מה להפסיד בשלב הזה, אז דחפנו גם את המשפט. המשפט הוא, השרת מגובה ומוכן לתחזוקה. מה שקרה אחר כך, האמת, הפתיע אותנו גם. זה עבד. וזה אפילו עבד ממש מהר, תוך 20 דקות הם החליפו את הדיסק. ועכשיו בעצם כל מה שנשאר זה לקחת את שתי קריאות ה-API החדשות שלי, לשלב אותם בתהליך, ומה שקיבלנו זה תהליך אוטומטי מקצה לקצה, החל מזיהוי של דיסקים דפוקים ועד לזה שהשרת נכנס חזרה לקלאסטר עם הדיסק החדש. לפני שאתם שולפים לפטופים ומתחילים לקודד, אני אזהיר אתכם מכמה דברים קטנים. דבר ראשון, תשימו לב שזה זמן טוב להחליף דיסקים בקלאסטר, כי לא תמיד זה זמן טוב. תשתדלו להחליף דיסק אחד בכל פעם, ותזהרו ממקרה קצה, למשל להחליף את הדיסק שמחזיק את סלאש, זה עשוי לייצר בעיה. אבל ברגע שעושים את זה, אז מגלים שיש עוד כל מיני דברים נחמדים, כמו למשל, יש לכם עכשיו עוד אודיטלוג מלא על כל החלפות הדיסקים, אפשר לעשות על זה קולבורציה כצוות, ואפשר לזהות שרתים בעייתיים ובעצם אזורים חמים יותר בקלאסטר. אז לסיכום, תעשו אוטומציה אבל בזהירות, אתם לא צריכים לעבור מבחן טורינג כדי להגיד לאנשים מה לעשות באמצעות קוד, ולמעשה זה עובד כל כך טוב בשנה האחרונה, עד שאנחנו לא יודעים אם התמיכה שלנו גם עשתה אוטומציה לצד שלהם. תודה.